אוקיי, המטרה הפעם להתעסק קצת בחוק פרדיי ולנץ בעניין של ייצור, בוא נגיד זרם חשמלי, כוח אלקטרומניע משינוי בשטף המגנטי דרך חתך. וזה התעסקות בחוק פרדיי ובחוק לנץ, חוק פרדיי שמגדיר את הכוח האלקטרומניע, את הנוסחה של העניין הזה, וחוק לנץ שמגדיר את הכיוון, יש לומר. בשנייה רגע רק יש פה קצת רעש. אוקיי, אז ככה, כדי להבין את הדבר הזה בוא נראה דוגמה. נגיד משפט אחד קודם כל. במקרה הזה אפשר לומר שהטבע לא רוצה שינויים. זה כלל כזה לעניין. הטבע רוצה שהדבר יישאר כמו שהוא, בלי שינויים. כדי להבין את הדבר הזה בוא נסתכל על גנרטור שיוצר חשמל, מה יהיה שם? יש לנו במרכז מגנט, בוא ניקח צורה כדי שנשתמש בזה, מגנט בוא נגיד עגול שיש לו חור במרכז, יש פה איזה משהו עגול עם חור במרכז שיכול להסתובב בצורה כזאת, כלומר יכול לעשות את הסיבובים האלה, או אצלכם כמו שנראה, סיבובים כאלה. מסביבו מנופפים סלילים של איזשהו מתכת, למשל קופר. קופר פשוט יש לו התנגדות נמוכה, יש לו התנגדות נמוכה יותר מאשר איירון ברזל. אז מה שקורה זה שאם יש לנו את המגנט הזה, אז המגנט הוא תמיד דיפול ולא מונופול, אז יש איזשהו שדה מגנטי שהוא יוצר שהולך בצורה הזאת, כן? נגיד שאת המגנט פה הולך המגנט, אז הוא עושה איזה נגיד גלים שדה מגנטי בצורה כזאת. אוקיי? או כן, נגיד יש לי פה, אז יעשה שדה מגנטי בצורה כזאת. ואם תרצו להסתכל על המרכז שלו, אז נגיד הוא בצורה הזאת, אז בחור הזה יש לי איזה גלים שעוברים משני הכיוונים, כן? בחור הזה במרכזו, כמו איזה, לא יודע, עיגול עם חור. טוב, אז במרכז הזה, בחור הזה, עוברים גלים מגנטיים. עכשיו, זה חתך. אז אני יכול לבדוק כמה גלים מגנטיים עוברים ליחידת זמן, ויש חשיבות לזווית שבה עוברים הגלים האלה, כי תחשבו שאם יש לי חתך ועוברים גלים בצורה אנכית לו, מעולה, מקסימום הגל אני לוקח. אבל אם עוברים בזווית, או אם עוברים בכלל במקביל למשטח, אז אם עוברים במקביל למשטח, מן הסתם הם לא יחשבו בשטף, כמו שמגדירים שטף. ואם עוברים בזווית, אני צריך לקחת את הזווית, אני צריך לקחת מתוך גל שעובר בזווית רק את המרכיב האנכי, כי המרכיב המקביל הוא לא משפיע על השטף דרך החתך, כמו שלא יודע, חור גאוס תיקחו, כל מיני דברים כאלה. אז אנחנו צריכים לקחת את הגלים שעוברים, ואם אנחנו נשנה את הזווית של הגלים האלה, אנחנו נשנה את השטף. עכשיו בוא נסתכל על חתך נתון, ולצורך הנוחות בוא נסתכל על זה שאותו עיגול של מגנט שיש לי רק חלקו פועל, נגיד רק חתך ממנו פועל, וכשהוא מסתובב מה שקורה זה שכיוון הגלים משתנה, כן? נגיד שהוא נמצא בצורה הזאת אז הגלים עוברים ככה, עכשיו שהוא משתנה אז הגלים עוברים בצורה כזאת, כלומר רק חתך ממנו עובד, הגלים עכשיו עוברים בצורה כזאת. אז אם תסתכלו עכשיו על איזשהו חתך באזור הזה, אז בהתחלה הגלים עוברים מאונח, נכון? הם עושים את הצורה הזאת ויורדים, עושים את הצורה הזאת ויורדים, כי פה נמצא לי המגנט. עכשיו אם המגנט מתחיל להסתובב, אז הגלים עכשיו יעברו בצורה כזאת ויגיעו בזווית לחתך, אז רק החלק האנכי ישפיע, אז השטף קטן, כי זה אותו גל, רק בזווית שונה. עכשיו, בכלל, כשהם יהיו כאן, אז הגלים יהיו, בוא נניח, מקבילים לחתך, אז השטף יהיה בכלל אפס. אז מה שחוק פרדיי אומר, זה שהטבע ינסה להתנגד לשינוי הזה. הוא ינסה להתנגד לשינוי בשטף המגנטי. איך? זוכרים שסביב המגנט ליפפתי איזשהו סליל מתכתי, למשל מקופר?
אז מה שיקרה זה שבסליל המתכתי הזה יתחיל להיות זרם שייצור, יתחיל להיות זרם שייצור שדה מגנטי הפוך, שיתנגד לשינוי בשטף המגנטי. כלומר, כשאני הולך מפה לפה, השטף דרך פה יורד, אז הסליל ייצור זרם חשמלי בכיוון כזה, שהגלים שהוא ייצור יחזקו את השטף, כי הוא רוצה להשאיר את השטף כמו שהוא. פה נגיד היה לי איזה שטף אחד, פה נגיד היה לי שטף חצי, פה יש לי אפס, אז מה שהסליל החשמלי ירצה לעשות, זה שפה יהיה לי שטף דרך זה אחד, פה גם אחד, פה גם אחד, אז הוא ייצור זרם חשמלי בכיוון כזה, שהוא יתנגד לשינוי בשטף המגנטי. כנ"ל אם אני אגדיל, כלומר נלך מ-0 ל-1, גם פה יש שינוי בשטף המגנטי, אמנם הוא יגדל ולא יקטן, אבל עדיין יש שינוי, ומה שחשוב זה השינוי. והסליל החשמלי ייצור בתוכו זרם, שכשאלקטרון נע הוא יוצר סביבו שדה מגנטי, אז השדה המגנטי הזה יתנגד לשינוי בשטף המגנטי. אז ככה כשאני מזיז את המגנט, ואני יוצר שינוי בשטף המגנטי סביב חתך, אז אני גורם לזרם חשמלי להיווצר, לפי חוק פרדי, אני יוצר כוח אלקטרומניע שיוצר זרם, שיוצר שטף מגנטי, שמתנגד לשינוי בשטף המגנטי שנוצר בגלל תנועת מגנט. ולכן אם אני מסובב מגנט בצורה כזאת, והצורה גורמת לכך שיש שינוי בשטף מגנטי סביב חתך, בסביב המגנט הזה אני שם סליל, סליל שיכול להעביר חשמל, נגיד סליל מברזל או מנחושת או מקופר או מה שלא יהיה, הסליל הזה יגרום לככה שהאלקטרונים יתחילו לזוז ויהיה לי זרם חשמלי, שהזרם החשמלי יהיה בכיוון כזה, וחוק לנץ אמר שהכיוון של שייווצר יהיה כזה שיהיה נוגד, ייצור שדה מגנטי שנוגד לשינוי בשטף המגנטי. אז יש לי מגנט, הוא מסתובב, הוא משנה שטף מגנטי, הסליל החשמלי סביב מגנט יוצר בעקבות זה זרם שיוצר שדה מגנטי שמתנגד לשינוי בשטף המגנטי שנוצר מזה שהמגנט זז, וככה גנרטור יכול להזיז מגנט כשסביבו מלופף סליל חשמלי וליצור בצורה כזאת שהמגנט פשוט עושה סיבובים, ליצור שינוי בשטף המגנטי שיוצר זרם חשמלי בסליל. עכשיו הזרם חשמלי זה החשמל, והנה יצרנו חשמל מזה שסובבנו מגנט. זאת אומרת יש לי כוח מכני שמסובב מגנט, המגנט משנה את השטף המגנטי סביב חתך, הסליל סביב המגנט רואה את זה, אומר לא טוב, אני רוצה שזה יישאר אותו דבר, יוצר זרם חשמלי שיוצר שדה מגנטי שמטרתו לא לתת לשטף המגנטי דרך החתך הזה להשתנות, כלומר הוא רוצה זרם חשמלי שמתנגד, אנחנו מנצלים את הזרם חשמלי הזה שנוצר, והנה נוצר לנו חשמל, העברנו מכוח מכני, שזה הסיבובים של המגנט, לזה שהמגנט, המגנטיות, השדה המגנטי שהוא משתנה, לככה שיש שינוי בשטף המגנטי סביב חתך, וככה שהקויל, הסליל של המתכת רואה את זה ואומר אני לא רוצה שזה יקרה, לא רוצה שינוי בשטף, הוא יוצר זרם חשמלי שיוצר שדה מגנטי שמתנגד לשינוי בשטף, ואנחנו מנצלים את הזרם חשמלי הזה. אז מפה חוק פרדי אומר את הדבר, מה שאני אמרתי לכם בזה, בצורה דמיונית, אני מקווה שהצלחתם לדמיין את זה, שזאת המטרה, הוא אומר את הנוסחה הבאה, הכוח האלקטרומניע שווה למינוס, מינוס, כי יש פה כיוון, אני רוצה כיוון נגדי שיתנגד לשינוי בשטף המגנטי. מינוס N, N שזה מספר הסלילים, ככל שיש לי יותר סלילים, יהיה לי כוח אלקטרומניע גבוה יותר. דרך אגב, כוח אלקטרומניע מסתכלים את זה בדרך כלל באפסילון כזה, שווה למינוס N כפול השינוי בשטף המגנטי לפי הזמן, נגזרת של השטף המגנטי לפי הזמן, שינוי בשטף המגנטי לפי הזמן, איך שתרצו לקרוא לזה. זה חוק פרדי עם חוק לנץ בפנים שבעצם קובע את הכיוון, שוב פעם שהכיוון מטרתו ליצור שדה מגנטי כזה שיתנגד לשינוי בשטף המגנטי דרך החתך, ליצור שדה מגנטי שלא יודע, יעזור, יתנגד, הפוך ממה מה שקורה בעקבות תנועת המגנט עושה. ככה, בתוך גנרטור, סיבוב של מגנט
שגורם לזה שהכיוון של הקווים של השדה המגנטי משתנים, וקוראים לככה שיש שינוי בשטף המגנטי סביב חתך, יוצר את אותו זרם חשמלי בתוך הסליל החשמלי שסביב המגנט, ויוצר לנו את הזרם חשמלי. טוב, אז זה היה תיאור קצת של חוק פרדי ולנץ, ואיך זה בא לידי ביטוי ביצירת חשמל בגנרטור חשמלי, ואיך אותה כוח מכני שאנחנו רק מסובבים מגנט, פתאום הופך לאיזה שינויים מרחיקי לכת של יצירת חשמל, יצירת, יותר נכון, כוח אלקטרומניה שיוצר לנו זרם, שזה התנועה של האלקטרונים, זה החשמל. טוב, תודה רבה לכם. אם יש תיקונים מאוד צפות, בבקשה לכתוב. תודה רבה לכם, וזה הכל.